בוקר טוב. פרשת משפטים. התורה הקדושה מורכבת מדינים של בן אדם לחברו ובן אדם למקום. הרבה אנשים עושים הפרדה בין בן אדם לחברו, בן אדם למקום. והאמת, שבעצם כל הבן אדם לחברו, הוא משתלשל ונובע מהמקום לאדם. האדם הוא מסתכל תמיד על הבן אדם למקום, על החיוב שלו לצאת ידי חובת בוראו. אבל אף פעם האדם לא מסתכל מן המקום אל האדם. האדם מסתכל מן האדם למקום, ולא מן המקום לאדם. ואז רבנו הרמק, רבי משה קורדובירו, כתב את ספרו תומר דבורה, שהוא בדיוק הולך על הכיוון הזה, בין המקום לאדם. כמה הקדוש ברוך הוא עושה חסד עם האדם, הוא חלק את זה ב-13 מידות הקדושות. כמה דברים נפלאים הקדוש ברוך הוא עושה עם האדם, והאדם צריך להגיב ולהתנהל באותה צורה שבורו העולם נותן לו, הוא צריך לתת לחברו. וזה שאמרתי, לא בין אדם למקום, אלא בין המקום לאדם. שזה מפה נגזר כל העניין של המצוות בין אדם לחברו. כמו שאמרו חז"ל על הפסוק, אמרו חז"ל, מהו חנון, אף אתה יהיה חנון. מהו רחום, אף אתה יהיה רחום. האדם מחויב, אז זה בעצם הכל שייך לעבודת השם. אם אני מתנהג כמו השם יתברך, אני רוצה לראות שאני שייך לו, אז אני צריך להתנהג כמו שצריך עם החבר. ולכן פרשת משפטים היא בלתי נפרדת מכל גופי תורה. חז"ל לא סתם אמרו שאין אדם ניכר אלא בכוסו, בכיסו ובכעסו, שזה בעצם נגיעה עם הזולת. יש אדם שחושב שהוא קרוב לשם, הוא משוכנע שהוא קרוב לשם יתברך, אבל כשהוא מגיע למקומות, כמו שאומר הפסוק על האתון של בלעם, אשר אין מקום לעבור, אין שניים שיכולים לעבור, הוא חייב להתנגש במישהו, הוא חייב. אז שם זה עומד למבחן. שאלת השאלות שלך, עד כמה אתה בן אדם? ולכן חז"ל אמרו, מאן דבעי להוי חסיד, מי שרוצה להיות חסיד, לקיים מילי דנזקין, ללמוד את ההלכות, יש בן אדם לחברו. אדם נמצא בביתו, החליט שצר לו המקום, צר לו. הוא רוצה להרחיב את הבית, אבל ההרחבה שלו שהוא רוצה להרחיב, התוכנית שלו, היא ממש לא מתחשבת בשכן. הוא, בזה שהוא מרחיב את הבנייה, הוא הורס לשכן את כל הטיפת פרטיות שנותרה לו. וכששכן אומר מילה, הוא אומר, אתה צר עין, הוא מסתכל רק על עצמו. דיני שכנים זה השורש של האדם. פעם אמר לי אדם, אמר לי, אם אתה הולך, אתה מסתובב בעולם במדינות, איך אתה יודע אם אתה נמצא במדינה מתורבתת או שאתה נמצא במדינה
פרימיטיבית. שלא כדאי לחיות בה, שאנשים לא טובים. הוא אומר, תמיד תסתכל את הגובה של המדרכות, איפה שאתה נמצא. אם המדרכות גבוהות הרבה מהכביש, אנשים פראי האדם במקום הזה. למה עושים מדרכות גבוהות? כדי שהמכוניות לא יעלו על המדרכה. אבל אם המכוניות, אם המדרכות נמוכות, ויש מקומות שאפילו אין מדרכה, שיש רק קו מפריד, אנשים מתורבתים במקום הזה, לא מזיקים, לא עולים, לא מזיקים, מכבדים, יש מקום, יש כבוד להולך הרגל. ובאמת אתה הולך באירופה במקומות מסוימים, במקומות שכונות יוקרה, אתה רואה באמת מדרכות נמוכות. כשאתה הולך במקומות, במדינות הערב, אתה הולך, המדרכות גבוהות 40 סנטים מהכביש. למה? אחרת אנשים היו עולים עם המכונית שלהם. אז עושים כדי למנוע מהם. חז"ל נתנו לנו הלכות. המקום הקדוש ביותר, המקודש ביותר בעיר, הוא רשות הרבים. שהוא שייך לכולם. הוא המקום האמיתי של כולם. רשות היחיד היא משתנה. היום הבית שייך לך, מחר שייך למישהו אחר. רשות הרבים היא תמיד תהיה שייכת לך. ולכן, חז"ל דייקו, כתבו מסכת שלמה על כל המפגעים ברשות הרבים. אסור לאדם, מתי מותר לאדם להוציא פסולת החוצה. הערכים הללו זה הערכים המקודשים ביותר בבין אדם לחברו. אדם לא שם לב, אבל לפעמים בן אדם הולך, הוא ממהר לבית כנסת, ממהר לבית כנסת, ואשתו נתנה לו את הפח אשפה לזרוק לפני שהוא יוצא, והוא ממהר, מה לעשות, הוא ממהר. הולך, רואה הפח מלא, הולך, אם הוא אדם טוב, דוחף את זה בפח אחר, אם לא, הוא מניח את זה באיזה פינה, הוא אומר, יבואו, יפנו. והאדם הזה הולך להתפלל, ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, בזמן שהוא מזיק, ברשות הרבים, שהוא מניח דבר ברשות הרבים, צריך לדעת על ההל מעשה, שאדם חייב בדיני שמיים. נגיד אדם, נמצאים פה ברעננה. אדם מוציא, יש לו בביתו קרטונים, יש לו, הזמין איזה מכונה, הביאו לו עם קרטון גדול, ואשתו אומרת לו, עד מתי יהיה זה הקרטון הזה לנו למוקש? שלח! שלח אותו. והוא מה עושה, יורד בלילה ככה כמו איזה גנב לרחוב, ואיפן קרוב החוב, היה כי אין איש, ויורד הקרטון ויניחהו ליד עמוד החשמל. לא מול ביתו. לא מול ביתו, מרחיק, כדי שלא ידעו השכנים שזה ממנו. והוא הולך לביתו ואומר, שלום עלייך נפשי. ולמחרת, אדם עובר ונכשל בעילת הקרטון הזה ונופל. האדם הזה יבוא לשמיים. חיוב ישיר. ישיר. אתה גרמת לנזק בבבא קמא. זה בור ברשות הרבים. מותר לאדם להוציא את זה רק בשעה שהבני האדם מוציאים זבליהם, זאת אומרת שיש רשות לבני רשות הרבים להניח. אבל אדם לא מבין על דבר קטן, על כיסא שהוא שם בחוץ. כיסא. שם דמים. כמה האדם צריך להיזהר? כמה זהירות צריך בבין אדם לחברו. ואת זה אי אפשר להשיג אם אדם לא לומד. אדם חייב ללמוד. אדם שפך משהו בטעות ברחוב. שפך שמן. זה בור. לא יכול להסתלק וללכת ולסמוך על זה שיבוא עובד עירוני.
אדם זרק קליפת בננה, זרק קליפת פרי על הרצפה, ובא מישהו והחליק. הוא עשה בור ברשות הרבים. בור ברשות הרבים. בור ברשות הרבים, אדם חייב לשלם, יש לו פטור. ועל דברים מסוימים, אבל הנזק הוא חייב. היות ואין דרך בני אדם להתבונן בדרכים, אז חלה חובה על האדם שמניח. בפרקים שלמים, המניח את הקד ברשות הרבים. מניח את הקד. הזהירות, רק בזהירות מופלגת בבין אדם לחברו, אדם יכול לתת לעצמו את הזהירות בבין אדם למקום. לחשוב על השני, לא להיות מרוכז בעצמו. העבד העברי זה אדם שנועד לשרת אותך. זה שיש לך משרת, זה שאתה משלם, לא אמור לתת לך את הרשות לנצל. וזה לומדים את זה, זה כל פרשת עבד עברי. אז ברוך השם, עבד עברי לא קיים היום. וטוב שכך. שלא קיים. כמה נביא צועק על עם ישראל, אומר שזה סיבה של החורבן, שהיו לוקחים, קונים את העבד ולא נותנים לו לצאת. אבל וביובל היו משחררים? מה? כנעני. לא, עבריים. היו לוקחים אותם ולא היו נותנים להם לצאת. טוב, זה בגלל שלא, לא יישמו את החוקים של התורה, אבל הם מיישמים, סך הכל זה דבר טוב. לא נתנו להם, לא נתנו להם. עבד ככלל, זה מהמצוות שיהיו בטלות משום ש... התורה דיברה במושג של הימים ההם. של הימים ההם, שעבד היה ישן בבית אדונו, שהיה דבר רבה מיד ליד. אתה יודע מה זה העבד שנותן לו רבו שפחה כנענית? אתה יודע איזה אסון זה? מותר, אבל התורה, האידיאל של התורה, התורה לא מצפה שיהיה לבן אדם עבדים. התורה, המושג של העבדות, הוא היה מושג שהיה רווח בימים ההם, שהתורה... לא יכלה לבטל אותו. העולם לא היה בשל לזה. אז התורה אמרה, זה בדיוק כמו אשת יפת תואר, כי תצא למלחמה. אביך, מה זה כי תצא? וראית בשבי יפת תואר. זה מצווה? זה לא מצווה לקחת אותה. וזה בדיוק המילה, כי תקנה עבד עברי. אם תקנה. אבל התורה נגד העבדות, ודאי. כי ימכור איש את ביתו לעמה. וכי התורה היא בעד שאדם ימכור את ביתו לעמה? לא. חס ושלום. אם יגיע אדם התורה, היא ראתה נכוחה שלא שייך לבטל את זה בימים ההם. ובימים שלנו צריכים לשמוח. אגב, מי שביטל את העבדות בעולם, זה יהודי. זה משה מונטיפיורי. זה היה צדיק לברכה. הוא התחיל לחם על החוק הזה, שעבר באנגליה, שהצטרכו לשחרר את העבדים, משם זה התפשט לאמריקה, צפון אמריקה, משם זה חזר לצרפת, ואז התבטלו, אבל צריך לדעת שבעולם עד לפני 150 שנה, היה עבדים בכל מקום. במרוקו עד לפני 70 שנה היה עבדים. היה בן אדם ירא שמיים. עד לפני 70 שנה היו לאנשים עבדים. ודאי, ודאי. מה זה העבדות? זה לא יתואר כי יסופר. הסיפרתי לתלמידים בשיעור. הסבא רבא שלי. בכל לברכה, היה לו עבדים שהוא החזיק בהם עוד לפני שבאו הצרפתים למרוקו. קנה אותם? כן, קנה אותם. היו עבד, היו לו עבד, והסבא רבא שלי הוא היגר לארצות הברית. בסוף שנות ה-40. והוא נתן את זה, לא היה לו מה לעשות עם העבד, הוא אמר לעבד, אתה משוחרר. העבד אמר לו, בגיל 50 אני משוחרר, מה אני אעשה עם עצמי? אמר לו, תן אותי מתנה למישהו. נתן אותו מתנה לסבא שלי. החוק אסר, אבל הוא היה אומר שהוא, אבל הוא היה עבד. קראו לו חמידו. כן, ככה. הוא היה, אבא שלי מספר לי ש... כן, הוא היה שחור. והביאו אותו מהסהרה, לא יודע מאיפה הוא... סבא רבא שלי קנה אותו כשהילד בן 5, וקנה אותו כמו שקונים. ואז הסבא רבא שלי היה לו, היה מגדל, היה להם... הוא היה מגדל צלפים,
היה מוכר לאירופה צלפים. דיקפח. קפרי. קפרי, היה מוכר. אז היה גדולים, קטנים, והיה ממיינים את זה, והוא היה אשר מופלג. והיה הולך בבוקר, היה הולך כל פעם, היה לו שבע כפרים קטנים שהם שייכים לו, והיה הולך בכל יום לכפר אחר, לבדוק את המצב, את המפעלים, את הפועלים. והיה איזה כפר אחד שהיה רחוק, והייתה לו שפחה שהיא הייתה מומחית להוביל את החמור, היה קם בבוקר מוקדם, יצא ב-4 לפנות בוקר והולך. הוא אפילו לא ידע שהשפחה בהיריון. והייתה הולכת לפניו עם הלפיד ועם החמור, הוא היה רוכב על החמור. פתאום הוא רואה שהיא קורעת ויושבת ככה. הוא לא ידע מה קרה. שתק, לא אומר כלום. והוא רואה אותה מחפשת ככה מסביבה. לקחה אבן. פתאום הוא שומע צרחה של תינוק. ילדה חתכה את החוט, הטבור, לקחה את הבד שהיה לה על הראש, עטפה את התינוק כמה, ואמרה בערבית, סמח לי, סלח לי, אדוני. הוא כל כך נבהל שהוא לקח את המעיל שהיה לו, את הגדורה הזאת שהיה שמים על הג'לביה, שם את זה עליה, אמר, מי את שביעת על החמור? לקח אותה הביתה, וזה סיפור שסיפור בבית. תראו מה זה עבדים. עבד אין לו, וזה, אני לא מספר לכם סיפור מלפני 3,000 שנה. מספר לכם סיפור, לפני 70 שנה, סיפור שהיה, זאת אומרת שאני הכרתי את הנפשות, זה לא... זה היה העבדים. אז התורה אומרת לך בימים ההם שאין ערך. אין ערך לאדם. כי תקנה עבד עברי, וחי אחי חיימך. תן לו מהאוכל שלך, תן לו מיטה שלך. זה שאתה קונה שירות, זה לא אומר, זה שיש לך פועל, שאתה משלם טוב מאוד אגב. כתוב בהלכה, אדם שלוקח פועל, משלם לו. אומר לפועל, עכשיו הוא יוצא מהבית, כואב לו הלב שהפועל יושב עם הטלפון שלו ומסתכל ומשחק. כואב לו. אמר לו, בוא, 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 חביבי, בוא. תצא, תסדר פה בשדה, עד שאני אחזור. אפילו בלעתו לחזור עוד חצי שעה, זה לא תרדה בו בפרך. הוא לא נתן לו קצבה. הוא למה לא תסדר מפה ועד פה? תעבוד שעה. עד שאני אבוא. אז עד שאני אבוא. זה נורא רעיון. אבל התורה יורדת לדקויות של האדם המשעבד. מי שקנה עבד הופך להיות עבד הוא בעצמו. חזל אומרים, קנה האדון לעצמו, אבל למה? כי חזל דיברו בדיוק על הנקודה הזו. נכון, מוצ'אצ'ות, נכון? זה נורא והיום. בן אדם בא ואומר, תלוי, שוב פעם, אצל יהודים ברוך השם, יש לנו את התורה, אבל אדם שבא ואומר, אני כאן בשלוש בבוקר, צריכה לקום בשלוש בבוקר, להכין את הקפה שלי. זה הנקודה שבאה התורה ואומרת לך, בזה ייבחן האדם, וזה דורש, תדעו לכם שהבן אדם לחברו, הלב של האדם לא נותן. רב חיים סולובייצ'יק, בבריסק, היה איזה קצב, שרב חיים היה הולך להשגיח לתת כשרות. והקצב הזה היה ירא שמיים. כשהיום יום השחיטה מגיע, ורב חיים היה מגיע הצעיר, והיה היה עם השוחטים, כדי לתת את החותמת אחרי זה על הכשרות לבדוק. היה יוצא דברים שהם היו טרף, לפעמים היה יוצא בהמה. והיה הקצב מרים את הידיים, ושמיים והיה אומר את המילה, נאמן עליי הדיין, נאמן עליי הדיין. הקדוש ברוך הוא ברוך הוא, בסדר, מקבל, באהבה. זה הפסד ממון גדול, ישחוט פרה, והיא טרפה. אז הוא אומר, נאמן עליי הדיין. איזה יום היה לו דין תורה עם אחד מהעובדים שלו, בוא נגיד על 1,000 שקל. פרה עולה 10,000 שקל. הוא ישב שמה, חירף וגידף את הבעל דין שלו, בצורה לא יאומן. צעק, השתולל, עשה להם שמה תיאטרון. טוב, הרב פסק מה שפסק, לא התפעל מהצעקות שלו. אמר לו, תגידי, יא חביבי.
אתה כל חודש בממוצע מפסיד שתי פרות, ואתה אומר כל פעם, אני חוזר הביתה ואני אומר לי, אשתי איזה ירא שמיים, נאמן עלי הדיין, נאמן עלי הדיין. אתה פה מחרב ומגדף בשביל 1,000 שקל. אמר לו, אם אני נותן את הפרה לקדוש ברוך הוא כפרת עוונות, אבל לא, אני אוציא את העיניים שלו ואני לא אתן לו. ככה האדם. יכול לתרום, אדם יכול לתת. אדם יכול לתרום כסף, יכול לתת לצדקה, אבל לתת בתורת חובה, ופה מגיעות המידות. זה השלב, זה בדיוק הנקודה שאותה התורה רוצה של החיים המשותפים ביחד. הסבא מקלם אומר, רוב האנשים חושבים שאדם בא לעולם הזה בשביל לסגל לעצמו כמה שיותר מצוות, כמה שיותר תפילות, כמה שיותר מילים של לימוד תורה. הוא אומר, אבל לא יודעים שעיקר הנקודה שהאדם בא לעולם בשביל איך הוא יחיה עם האחרים. בורא העולם שם אותך באיזה עולם. הסבא מקלם אומר שהאדם בא לעולם בשביל בן אדם לחברו, לא בשביל בן אדם למקום. זה מפליא. זה מפליא. זה לא כמו הנזירי הגויים. נכון. בודדים. ולכן, הקדוש ברוך הוא שם את האדם עם אנשים שהם פחות ממנו. שהם חויבים לעבוד אותו. שהם יותר עניים ממנו. ושהוא תפרנס אותם. ולראות איך יהיה היחס שלו איתם. הייתי השבוע, הייתי מוזמן לשבע ברכות. אז ביקשו ממני להגיד משהו. אז חיפשתי, אמרתי, איפה יש בפרשה? אז עלה לי רעיון נפלא, בדיוק יפה. כל דיני נישואין לומדים מהפרשה. יש לנו 3 חיובים דאורייתא בין איש לאשתו, ועוד חיובים אחרים מדרבנן. 3 חיובים העיקריים מדאורייתא הם שערה, כסותה ועונתה. שער זה מזון. כסות זה בגדים, נעליים, מלבושיה, ועונתה זה החיובים בין איש לאשתו, הדברים ה... מזה למדו הכל. עכשיו מאוד מעניין שהתורה באה ואמרה על האמה העברייה, אדם קנה אמה העברייה, הוא לא רוצה אותה, ואם לבנו יעדנה, הוא רוצה לתת לה בן, לא בשבילו. כמשפט הבנות יעשה לה, שערה, כסותה, ועונתה. כל 3 הללו, עם מפיק ה' בסוף. שערה, השער שלה. כסותה, הכסות שלה. עונתה, העונה שלה, לא יגרע. ואם 3 אלה לא יעשה לה, ויצא החינם מן כסף. זה גם מבטל את הקידושין. לקח אותה. עשה חתונה. אבל החליט. אומר הרמב״ם, מנהגים רבים בנדוניה, בכתובה. מה, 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 מה זה? מתחתנת אישה, אומרת לבעלה, יש סייל. תן לי ללכת לקנות נעליים. הוא הולך פותח את הארון שלו, אומר, יא חביבתי, מה נעליים? תראי כמה זוגות נעליים יש לך בארון. 500 זוגות. יש לך 50 זוגות נעליים. מה זה זה? צריך לקנות לה או לא צריך לקנות לה? אומר הרמב״ם, מנהגים רבים יש. מה קובע? מנהג המקום. אם החברות שלה קונות 4 זוגות נעליים בשנה, הוא חייב לתת לה. זה הכלל. אם אדם גר עם אשתו בפריז, הוא צריך לקנות לה 4 עונות. קיץ, חורף, סתיו, אביב. אבל אם אדם גר עם אשתו במדבר, אם אדם גר עם אשתו במדבר, קונה לה גליל בד, ערב ראש השנה, מביא לה, אומר לה, תעשי מזה ג'לביה, אבאיה, מה שבא לך תעשי מזה. זהו, גרים במדבר. כל מקום, לפי הכללים שלו. אבל הדבר מעניין, שאמרה התורה, לא אמרה התורה, שיש חיוב על האדם להישאר, כסות ועונה. אמרה התורה, שערה, כסותה, עונתה, שאלה תמיד. תבוא אדם, אוהב לאכול ביצים, חביתות. יקנה ביצים.
מלא את המקרר שלו בביצים, אשתו לא אוהבת ביצים. אומרת לו, תקנה לי אוכל, מה זה תקנה לך אוכל? כולם מקרר מלא, אומרת לו, אבל אני לא אוהבת. תלמדי לאהוב, תרגלי. לא יכול. שאירה, מפיק, שאלה. כסות. הוא אוהב, הוא רואה בנוסטלגיה, רואה את הנשים הבוחריות של פעם, עם הבגדים האלה, עם הצפה אליהם נתפחות לך עם מטבעות. הוא רוצה שהיא תיבש ככה. אני לא רוצה. אני לא רוצה, לא אני רוצה שהיא תיבש, אני אוהב צבע שחור. היא אומרת, לא. אני לא אוהב צבע שחור. אני לא רוצה לראות, סקינה, אני רוצה לראות. אני רוצה פרחים אביביים. הוא אומר, לא, אני משלם רק עם התכונה שחור. אתה צריך להלביש אותה או שאתה צריך להלביש את עצמך? ואדם שאומר, אני רוצה ככה, אז הוא לא רוצה שהיא תתלבש, הוא רוצה שהוא ישמח במה שהיא לובשת. אומרת, התורה כסותה בה. עונתה אותו דבר, מה שהיא רוצה. ובזה הבנתי דבר נפלא. חז"ל אמרו לנו, שכל מי שנמצא בלא אישה, נמצא בלא תורה, נמצא בלא זה, בלא שמחה. מה הכוונה? הבנתי פה את העומק. הרי כל החיים שלנו, מה העיקר של החיים? אומר הרבי מאפטה, באוהב ישראל, כתוב, ועבדתם את השם אלוהיכם, וברך את לחמך, לאהבה את השם אלוהיכם ולעובדו. אתם יודעים, מה בן אדם אומר לחברו, אני עשיתי לך עבודה. אתה הזמנת אינסטלטור, אומר לך, עשיתי לך עבודה. הזמנת נגר, עשיתי לך עבודה. כל העבודות הללו, אתה ממשמש בהם, אתה נוגע. ישנו. זאת אומרת, איזה עבודה עשיתי? הנה, הקיר. אתה נוגע, הקיר קיים. מה בן אדם אומר לקדוש ברוך הוא? אתה יודע, עבדתי אותך. במה עבדת אותי? בירכתי ברכה. מה היה עבודת השם? מה רואים? שמה היה עבודת השם? נחת רוח ליוצרנו. העבודת השם זה כשנעשה נחת רוח לפניו דייקה. זה כל העבודת השם. לעשות נחת רוח לבורא. אדם מסמן לעצמו, צריך להתפלל, צריך להתפלל בכל יום שלוש פעמים ביום. עושה קריאת שמע על המיטה, ברוך השם, פללתי שלוש פעמים. צריך להניח תפילין, הנחתי. צריך ציצית, גם ציצית, גם תלית גדול, גם תלית קטן, עשיתי. צריך לברך המוצי, עשיתי. וי, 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 וי. ללמוד תורה, למדתי. מה זה העזר כנגדו? האישה מלמדת אותך שצריך שיהיה שערה אוכל שהיא אוהבת לאכול. כסותה, כסות שהיא אוהבת. עונתה, עונה שהיא רוצה. זה העבודת השם. ביום שאנחנו נבין שצריך לעשות את התפילה כמו שבורא העולם רוצה לקבל ממני את התפילה. את הלימוד תורה שלי כמו שבורא העולם רוצה את התורה. זה העזר. זה רק אדם יכול להבין את זה רק אחרי חיי נישואין. רבנו אחידם מתקן בכל הרצונות שלו לפני המצוות, שנזכה לעשות רצונך כרצונך. את רצון השם כמו שהשם רוצה. לא רצונך כרצוני. איך שאני רוצה לעשות את רצונך. לא. האדם מתבטל לרצון השם. נותן את כל כולו. וזה, גם בעבודת השם, בן אדם לא יוכל לעולם להשיג את זה, אם הוא לא יגיע לרמות גבוהות בבן אדם לחברו. רק אם אדם יגיע לרמות גבוהות בבן אדם לחברו, לעדינות הנפש הזו, לתת לשני את הנקודה הפנימית, את אשר יחסר לו, את מה שהוא צריך, אז הוא מתחיל להבין גם בעבודת השם, שהוא לא מסתפק, הוא כל הזמן שואל את עצמו, האם באמת יצאתי ידי חובת בורי? זה האדם זוכה להשיג, על ידי זהירות מופלגת, בבן אדם לחברו. ולכן אנחנו רואים, שאלו שני הדברים, הולכים ביחד, ממשיכים אחד את השני כל הזמן. אסור לאדם לעשות חילוק בין בן אדם לחברו, לבין אדם למקום. זה משלים את זה. זה משלים את זה, ולכן בלוחות הברית יש חמישה כנגד חמישה. חמישה בן אדם למקום וחמישה בן אדם לחברו. בציוויים של הקדוש ברוך הוא, בעשרת הדיברות.
משום שזה התנאי, זה התנאי, זה התנאי בעבודת השם. אומר הרמב"ן, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. רצה להקדים להם המשפטים, כי כאשר היה בעשרת הדיברות, הדיבור הראשון בידיעת השם, השני היה באיסור עבודה זרה, אנוכי השם אלוהיך, אז היה הדיבור הראשון, השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים. ציווה על זה. מה אחרי זה אמר? אמר להם, ואלה המשפטים, כנגד לא תחמוד, אם לא ידע אדם משפט הבית או השדה, ושאר הממון יחשוב שהוא שלו, ויחמדהו. וכן אמרו במדרש רבה, כל התורה כולה תלויה במשפט. לכן נתן הקדוש ברוך הוא דינים, תכף אחר עשרת הדיברות. ככל שאדם יותר מעמיק בנקודות האלה של בן אדם לחברו, הוא זוכה להגיע לדרגות גבוהות בבין אדם למקום. לא סתם אמרו חכמים שככל שאדם יעסוק בדיני ממונות, הוא מתחכם. מה זה מתחכם? יש חוכמה ויש חוכמה. יש חוכמה שהיא טריקים. אדם לומד תורה בטריק. הוא חושב, כל המציאות של החיים שלו זה טריקים, קונצים, פטנטים בעבודת השם. חוכמה אמיתית היא להבין מה הרצון של השם. אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. שלמה המלך אומר, ידיעת התורה היא לא מספיקה בשביל חוכמה. החוכמה האמיתית, חוכמת לב, זה הלב, להרגיש. דוד המלך אומר, אם חכם לבך בני, ישמח ליבי גם אני. אם חכם לבך, חכמי לב, יש חוכמת שכל בלי נשמה, לחבר את החוכמה לנשמה. החיבור של בן אדם לחברו, עם בן אדם למקום, הוא נותן את הלב. מה זה בן אדם לחברו? בן אדם לחברו, האדם אומר, הוא מרגיש שיש מישהו איתי, אני חי עם עוד מישהו, טוב לך, לא טוב לך, היחו שניים יחדיו בלתי אם נועדו, אני הולך עם מישהו, אני רוצה שיהיה לנו טוב. תמיד אני אומר, הרבה פעמים מגיעים אנשים, בעיות בשלום בית, בעיות של שכנים, ואני אומר לאנשים תמיד, אני אומר, זה המשפט השגור בפי, אני אומר, פה הנקודה פה בכלל, היא לא מי צודק או מי לא צודק. אתה מסכים שאתה הולך לחיות עם האישה הזאת, שזאת האישה, שבצורה כללית אתה, זה האיש לך. או אתה רוצה לחיות ככה עד סוף החיים, ככה אתה רואה את החיים שלך. אתה רוצה שבגיל 60, אתה תישן בחדר אחד והיא תישן בחדר אחר, ככה אתה רואה את החיים שלך. ככה זה נראה לך החיים. או שאתה רוצה, שמח תשמח רעים האהובים. וזה הנקודה, מה זה בן אדם לחברו? בן אדם לחברו זה לחיות טוב עם החבר. הגמרא מספרת על חכם אחד שהוא שכר סבלים כדי שיעבירו לו חביות של יין מקום למקום. הם העבירו את החביות, אבל אתם יודעים, לא היו זהירים כמו ברמי לוי שהולכים ככה מרימים משטחים, הפילו לו חבית פה, הפילו לו חבית שם. שתק, לא אמר כלום. הולכים מהר, מעבירים. פאק, שמים את החבית, פאק, מתנפצת. אמר להם זהו. בלילה, יאמרו את העבודה, הוציא אותם, סגר את הדלת של המחסן, אמר, הנה, כל החביות ששברתם, ספרתי, יש פה 10 חביות. השכר שלכם היומי, זה 4 חביות. עכשיו אני תובע אתכם לדין, שברתם לי 6, אתם תשלמו לי אותם.
הלכו לדין, לדין, אמר הרב, הם פטורים לשם. הוא מסכן, יצא ככה, מוריד את הראש, הרב תופס אותו, אומר לו, עכשיו אתה צריך לשלם להם. מה? אני צריך לשלם להם? לא די, שהם עשו לי נזק, אני צריך לשלם להם, אמר להם, כן, אתה צריך. אמר לו, מה זה אני, איזה דין אתה עושה? אמר לו, כולם פטורים, אבל אתה, שאתה לומד תורה, שיש לך ערכים, אתה חייב לשלם. מה זה זה? יש דין ככה ויש דין ככה? מה זה העוול הזה? למה אם ההוא יעשה הוא פטור? ואני, משום שאתה, רמת הערכים שלך בתורה, היא גבוהה יותר. מצפים ממך למשהו יותר גבוה. למה? ככל, למה? לבן אדם, לבאסתה ישר והטוב. להיות יותר, יש ישר? זה ישר, יושר זה יושר. אבל יש טוב, הטוב הוא לא נגמר. אמת, אמת, אמת. אבל הם עבדו, הם עבדו, הם עבדו. הם לא באו במזיד להרוס. נכון, אתה צודק, הם פחות זירים, אבל אתה היית צריך לבדוק אותם לפני כן. היית צריך לראות איך הם מזיזים קריות לפני כן. היית צריך לבדוק. כיוון שאתה לקחת פועלים, לקחת אותם על דעת. רוב הפועלים נמצאים בשוק. הם ככה. יעלומים מלשים. מה, אבן תפוצץ, אני אקבע אותו על היעלום. נכון. הוא מביא חצים דולר. $100, אין $1,000. אומן, נכון. יש, אבל שוב פעם, יש כללים. יש כללים, נכון? נכון שיש הלכה. מוסר כלי לאומן. היו קונים בימים ההם צמר, נותנים לאומן לצבוע. יש על זה סוגיות ארוחות. משניות שלמות. נתן לאומן, נותן לו דמי צבעו, נותן לו דמי צמרו, נותן לו... יש הלכות. לקחת העצים, נתת לנגר, שיעשה לך, הבא וחתך לך, עשה לך את הארון יותר קטן, יותר גדול. הוא צריך, הוא לא צריך, יש הלכות. כל דבר יש הלכות. רבותינו, תקנו וסידרו והעמידו את הדבר, את הדין. אומר בעל הטורים, ואלה המשפטים, וחייב אדם לעשות הפשרה משפטים, מצווה שיעשה פשרה, טרם יעשה משפט. היא אומר, הבן? הדיין. גם הציווי על הבן אדם, תמיד... לפעמים בדין, מה קורה בדין? אתה הולך תובע את השני. אם אתה תתבע אותו ואתה תוציא ממנו, החברות הלכה. האם לא שווה להפסיד 20% ולהישאר חברים? מצווה שיעשה פשרה, תרם יעשה משפט. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, יש דין, נכון. חזל אומרים, לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דיניהם על הדין. הוא אומר, אני צריך, אני צריך. השבוע יצאתי, ראיתי כניסה לבניין, מסכן, הגיע אינסטלטור. בן אדם התפוצץ פה, כל המים, הכל דולף. האינסטלטור מסתובב 3 פעמים ברחוב, לא מצא חניה, נאמן. הצליח, מצא חניה, זה 2 בניינים, עם... ביניהם חנה את המכונית שלו, באה המכונית להיכנס, נכנסת ככה בצמצום, נכנסת. קשרת למוקד העירוני, אני בדיוק עברתי. תראו, תגררו, מסכן הוא יורד, אני... הוא אומר לה, הבית דולף, אפשר להיכנס, אני מדריך אותך. לא אכפת לי, לא מעניין אותי. אמרתי לה, גברת, תחשבי שהיה קורה ההפך, וזה היה אצלך. אמרת לי, זה לא קרה אצלי, לא אכפת לי. אמרתי לה, את רוצה שאני אאחל לך שזה יקרה אצלך? מה את רואה? אנשים לא מוכנים לוותר. לא מוכנים לוותר. לא מוכנים להעביר על מידותיו. מה זה פשרה? חזל אמרו, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. גלגל החוזר בעולם. היום הוא צריך אותך, מחר אתה צריך אותו. האדם צריך תמיד להבין את זה. מה זה פשרה? פשרה אתה חזק היום. והיום השני חלש. אתה יכול היום לקחת מהשני. מחר הוא יוכל לקחת ממך. אם תלכו על הדין, אוי ואבוי, תחשבו איך נראה בית שמתנהל על פי דין. בית שמתנהל על פי דין, מה קורה בבית כזה? האישה אומרת לבעלה, אתה יכול בבקשה להוריד את הפח השפח כשאתה יוצא בבוקר? אומר לה, סליחה, כתוב בכתובה שאני צריך להוריד את הפח השפח, אני עושה די ויותר, אני עובד קשה כל היום, מביא לך פרנסה, את מבזבזת את הכסף, לא כתוב שאני צריך להוריד את הפח. את יש לך שעות פנויות. שבת,
היא אומרת לו, הילדים מפריעים, מנוחת צהריים. אומרת לו, אני רוצה לנוח קצת, עבדתי קשה כל השבוע. תקרא תהילים שעה ותיתן לי ללכת לישון. לא, מה, ואני לא עובד קשה? יכול להיות שיש פה מישהו שצודק משני הצדדים. אבל זה ככה אתה מוביל את החיים שלך? זה החיים שלך? ככה זה ייראה החיים שלך? ככה כל החיים שלך ייראו. על הדין. לכן התורה מדברת על הזהירות המופלגת, ולכן במילה משפטים אומר רבנו יעקב בעל התורים, במילה משפט מונח הפשרה. מצווה שיעשה פשרה, טרם יעשה משפט. הפשרה היא מעצם הדין. מה עושה הדין? הדין בא ואומר, צריך להסדיר שלא יהיה פה דברים יותר גרועים. אבל מה האמת? האמת הוא לחיות. התורה שלנו צריכה לראות תורת חיים, שתישאר רואה ואהוב. פשרה זה לא אוהבת לא לכאן. פשרה בוודאי אדם רובה. חזל אומרים. מה חזל אומרים לנו? איפה רואים שיש פשרה? שהיא מוכרחת הפשרה. שניים מוכזים בתלית. זה אומר אני מצטיע וזה אומר אני מצטיע. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. זה ישרה שאין לו בה פחות מחציה. וזה ישרה שאין לו בה פחות מחציה. ויחלוקו. מה זה? זה ישרה. נמצא את המומת הגמרא ברייתא דלקי סומכוס. ממון המוטל בספק, חולקים בלא שבועה. ומצד שני רבי יוסי אומר, במנה שלישי, יבוא הרמאי, מה עשית הרמאי? אז אל תחלוק. אל תיתן כלום. יש פה רמאי בוודאי, איך אפשר אחד, שניים ירימו באותה שנייה את התלית. וזה יגיד כולה שלי וזה יגיד כולה שלי. אז יש פה רמאי. אבל חזל הבינו שמה? שיותר טוב לבן אדם לקבל 50% מאשר לא לקבל כלום. אז מה הם עשו? אז הפשרה הפכה להיות דין. פה רואים שהכלל הבונה בחיים של האדם הוא לא להימנע, הוא לחיות. אדם צריך להסתכל לא על הדין, תראה את המחשבה של חז"ל. נכון, הפסדת. ביקשת 100, קיבלת 70. נשארתם חברים. לא הלכתם עד הסוף. אתה יותר לך עד הסוף, מה? היום אנשים הולכים בדין עד הסוף. מי מרוויח מזה עורך דין? הוא לוקח עורך דין עד 30%, משלם לו עוד שכר טירה. מי עורך? אני אומר לאנשים, לפני שאתם הולכים לעורך דין, תשבו אצל הרב. למה? עורך דין רואה תיק שמן בא אליו. לא כל עורך דין, יש עורכי דין טובים. ישרים, אגונים, אני לא אומר. יש הרבה אנשים. הרבה פעמים, הוא רואה את האינטרס שלו. הוא אומר, שלא ישלימו ביניהם. אני אתפרנס מהתיק הזה, אני אוכל ממנו הרבה. היה פה, פנתה אליי איזו אישה אחת, רעננה. היה בעלה בשלום בית, הלכה לעורך דין. לקח לה 200,000 שקל שכר טרחה על התיק, והוא עוד החתים אותה על 30% מה שהוא יוצא מהבעל. היה דירה של 4 מיליון, הוא הוציא את הדירה, הוא גאווה ממנה 1,000,000 ומשהו על הדירה, פלוס 200,000 שקל. אתם מבינים? זה היה הסכם שיכל להיגמר. גם אם החליטו להתגרש, אז כמה משני הצדדים, היו מביאים, מגיעים ל... מי הפסיד מזה? הילדים המסכנים, לקחו להם, שילמה 1,000,000 שקל. על מה? לכן האדם תמיד, מתי זה קורה הדברים האלה? כשאדם לא מוכן לוותר כי אם לא נימה. אומר, על גופתי לא יקרה דבר כזה. מה יוצא בסוף? הוא מפסיד, ידיו על ראשו בסוף. אין לו איפה לשים את העיניים. למה? כי אדם לא מוכן להבין את הנקודה שבסופו של דבר אתה צריך לחיות עם השני. הוא יהיה לידך, אין מה לעשות. גם אם בן אדם החליט לפרק את החבילה, הלא אתה תפגוש את בת הזוג שלך בבריתות של הילדים, של הנכדים. אז גם אם החלטת שאתה כבר לא יכול להיות ביחד, ואתה רוצה שמה, שלא יהיה לך חיים? אתה רוצה שכל פעם זה יהיה מלאך המוות ביניכם, בחופות, בנכדים? צריך לזהר. ואדם צריך לחשוב, ולא רק על זה, בכל... עם השכן שלך. יש לך שכן, רע. הוא רע, אמת. אבל אתה בשבילך, אתה מוכן ללכת כל יום
לעלות בחדר מדרגות והוא יחמיץ לך את הפנים כל יום. זה יהיה ככה 60 שנה. אתה בן 40, תחיה עד 100. אתה רוצה שכל יום זה יקרה כאן? טוב לך עם זה? וזה האדם צריך לחשוב. זה האדם צריך לחשוב. יש לך בעיות עם אשתך, זה לא הכל סוג הבא של השנים, אבל איך אתה רוצה שהחיים שלך ייראו? רק צודקים? או שיהיו חיים טובים? זה הנקודה, לכן התורה באה ואומרת, שערה, מפיקה, כסותה, מפיקה, עונתה, מפיקה. לא, אל תראה את הדברים בצורה שלך, אל תסתכל על, על הזולת מהמשקפיים שלך. חזל אומרים, מן דסני הלך לחבר החלטה. שים עצמך במקום חברך. ואהבת לרעך, הנקודה לחשוב על השני, לא להישאר תקוע בעצמו כל היום. אני ככה, עשוי. אדם צריך להיזהר מאוד בדברים האלה. וזה אומר, זה מה שאומר רבנו הרמב"ן, שעיקר, עיקר העיקרים זה משפטים, משפטי השם, רק כשאדם לומד חושב משפט. אדם רואה כמה פעמים הוא טעה, כמה פעמים בממונות, האדם לא רואה, לא רואה חובה לעצמו. גדולים דברי חכמים שאמרו, אין אדם רואה חובה לעצמו. פתאום אדם לומד דיני ממונות, הוא רואה כמה הוא טעה עם העובדים, כמה הוא לקח, כמה צריך להיזהר, כמה צריך להיזהר. רק הזהירות המופלגת היא גורמת. אדם צריך להיות זהיר, זהיר ומדקדק בבן אדם לחברו. גדולי ישראל, כמה נזהרים בבן אדם לחברו. עושים מזה עיקר העיקרים. פעם רבנו אז דרך חמד, מצאו אותו בלילה, מסתובב בעיר באיזו שכונה של פועלים, סוכנת. אמרו לו, הרב, מה אתה עושה? הוא אמר, שלחתי את הנעליים שלי לסנדלר. לסנדלר שהוא... יש לו, וכנראה הסנדלר ראה שזה הרב, אמר מסכן הרב יש לו בעיה בנעליים, אז הוא סידר לו מהר. אומר, אשתי הלכה שמה, הוא מכיר את אשתי הסנדלר, אמר לה, הנה, קחי את הנעליים לרב, לא היה לה כסף עליה. קחי את הנעליים בשבילו. אומר, איפה אני, לא יכול לישון בלילה, ביומו תיתן שכרו. הוא עבד. ביומו תיתן שכרו. כי אליו הוא נושא את נפשו. זהירות מופלגת. רבי יוחנן אומר, איך ידע מחילול השם? אומר, כמו אני שאני הולך לקצב, ואני והקצב נותן בהקפה. למה? כי הוא רואה את הרב. לאף אחד הוא לא נותן לקצב. אומר, אין הקפה. למה הוא צריך לקנות? הוא קונה בשר, מוכר, תחיל לעקוב אחרי האנשים. אבל הוא רואה את הרב. הרב אומר, אני צריך 2 קילו בשר. טוב, אתה, אני סומך, תביא שבוע הבא. בן אדם אחרי זה עומד ליד, אומר, למה לא נתת ולי לא? לחילול השם. אני אומר, גם אם הוא הולך, כמה אדם צריך להיות מתקן את דרכיו? כמה אדם צריך להיזהר? כל דבר ודבר. זה מגיע מהפרטים הגדולים ביותר עד הפרטים הקטנים, הקטנים ביותר. עין פקוחה. אף פעם לא יצאת ידי חובך, משום שאתה צריך להסתכל תמיד על השני, לצאת מאזור הנוחות שלך. לא מה מסדר אותי. אנשים רוצים גם לראות את עצמם, איך החיים מסתדרים איתם. והם צריכים לדעת, יש עוד אדם שחייתי. הוא לא סבל כמוני. כל אחד יש לו את האינטרס שלו, כל אחד יש לו את החיים שלו. ולא תמיד, האינטרסים מסתדרים, אינטרסים נוגדים, ואדם צריך למצוא תמיד את הדרך השווה, את האפשרות לחיות ביחד עם השם. לחיות ביחד עם הזולת. זה פרשת משפטים. עיקר העיקרים, אם אדם זוכה לחיות בטוב, כמו שאומר רבנו הרמב״ם, רבנו הרמב״ם אומר, כל מי שאוהבים אותו למטה, בידוע שהוא אהוב למעלה. בידוע. אדם צריך להיות אהוב ונחמד. בהספד של הרב בן ציון אבא שאול, זכרונו לברכה, אני זוכר, הספיד אותו הרב מרדכי אליהו. מה הוא אמר? הוא אמר, אין בירושלים בן אדם שיש לו מילה רעה לומר על הרב בן ציון. זה ההספד של אדם גדול. כולם אוהבים אותו. אין לו, לא הייתה לו בעיה אף פעם. בבן אדם לחברו, לא הייתה לו אף פעם. תמיד נעים, תמיד טוב עם כולם. אין מישהו שיכול להגיד לך,
לא במעגל הקרוב, לא במעגל יותר רחוק. פלוני פעם אמר לי משהו, פגע בי, לקח לי. אין תפיסה עליו. זה היה נקודה. לכן אומרת הגמרא, מן דבעי למי וחסידה. חסיד זה דרגה גבוהה מאוד. היא קרובה לענבה, לעירה, לקדושה, לרוח, בסולם הדרגות של רבי פנחס בן יאיר, שעליו בנוי מסילת ישרים, החסידות נמצאת במקום גבוה. אומרים תורה, זהירות, זריזות, נקיות, פרישות, טהרה. אתה יודע מה זה פרישות? אתה יודע מה זה טהרה? מעל זה נמצא חסידות. ומה זה חסידות? מן דבעי למי וחסידה לקיים מילה דנזקין. אומר רבי יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד, הוא היה מחכמי צרפת, מבעלי התוספות. אביו היה כל כך בעל רוח הקודש, שהיו קוראים לו רבי שמואל הנביא. כן? הוא היה בנו של רבי שמואל הנביא. אז הוא אומר משפט רבי יהודה החסיד, שהוא כל כך אופייני לו, כי הוא היה חסיד. הגמרא אומרת, שלוש מידות נאמרו בקוצצי ציפורניים. יש שלוש סוגים של אנשים בקוצצי ציפורניים. יש אחד, הולכים, אתם יכולים לראות את זה, במדינות מוסלמיות, יש לאנשים את הכיף הזה, הגברים הולכים, יש להם את הקוצץ ציפורניים הקטן, אתם הולכים ברחוב, רואים אותם, זה מדהים, ראיתי את זה בכמה מדינות ערב, אנשים הולכים, עם קוצץ ציפורניים, חותכים ברחוב, כאילו הוא עושה לעצמו פדיקור, מניקור, חותך לעצמו את הציפורניים, ברחוב, תוכלים להליכה, תכף חותכים ככה, זה, יש להם כזה קוצץ ציפורניים קטן או סכין, הם חותכים ככה את הציפורניים, זה כזה שיגעון של גברים, לא יודע, תשאר אותי להסביר למה, עכשיו ראיתי את זה, לא ראיתי את זה במקומות אחרים. חותכים, אומרת הגמרא על אלה, זורקם רשע. ממשיכה הגמרא ואומרת, השני, קוברם, מי שקובר אותם, צדיק. השלישי, מי ששורף אותם, חסיד. אומר רבנו יודע חסיד, מסביר, בסדר חסידים. ששורף. אומר למה, אומר למה, תשמעו למה. אומרת הגמרא, למה מי שזורק את הציפורניים הוא רשע? כי יש לנו דבר שהוא סגולי, אבל הוא אמיתי. אישה שדורכת על ציפורן, הרבה פעמים יכולה להפיל את עוברה. לא תמיד, אבל עלולה להפיל את עוברה. אז מה, אתה חותך ציפורניים ואתה מביא נזק ברשות הרבים. נכון שזה נזק שהוא בלתי נראה לעין, זה כמו נזק שאינו ניכר. אבל אתה מביא נזק, אתה גורם, אז אתה גורם להפלה של שמו. אז אתה רשע. אדם רשע, אדם שעשה את זה רשע. ומי שקובר אותם, הוא צדיק למה? הוא קובר אותם, על מנת שלא ידרכו על זה בני אדם. אבל, הנזק של הציפורן הוא כל כך חריף, שאם יבוא נגיד איזה כלב ויחפר, יחפור, יחפש, הוא רואה בא בן אדם חפר. אומר הכלב, מה אין מה מחביא שם? הולך הכלב אחריו, גם הוא מוציא את החפירה, הוא מוציא בחברה את הציפורנה. ואז ידרוך על זה אישה. אז קוברם, צדיק. שורפם, מי ששורף ציפורניים, אומר ביהודה החסיד, זה מקצר את החיים שלו. כן, כן, מקצר. אומר החסיד מוכן לגרום נזק לעצמו ובלבד ש100% לא ינזק השני. זה חסיד. כמה אופייני לרבי יהודה החסיד בספר חסידים לפרש מה זה חסיד. החסיד הוא לא מסתכל, מה זה החסיד? הוא לא מסתכל על עצמו. איפה השורש הנזק בדיני ממונות? זה שאדם מסתכל על עצמו. אבל אני אפסיד, אבל מה? אתה אומר לי לעשות פשרה, ומה איתי? ומה איתי? ומה איתי? ככה אדם שואל, תמיד. בא רבי יהודה החסיד ומסביר לך שנקודה של חסידות זה להסתכל על הזולת. שהוא לא יהיה לו נזק. שהוא לא יהיה לו נזק. זה הנקודה, זה השורש הפנימי. מן דבעי למי וחסידה לקיים מילה דנזיקין. נכון, סבלתי. הפסדתי, עשיתי פשרה, שהפסדתי כסף, הרבה כסף. אבל נשארתי בן אדם. הכל מאיתו יתברך, צריך את ההבנה ואת האמונה הזו. אבל האדם, בנקודה הפנימית שלו, שהוא נכנס לדין, אני אפסיד פה בסיפור הזה. הוא אומר לדייר, אני מוכן לקבל פשרה. זה יכאב לי, נכון? הפרנסה מאיתו, אבל אני לא אפסיד את הבן אדם. ילחץ לו יד, יגיד, הנה, אני לא קיבלתי מה שרציתי. אתה לא, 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 לא. להישמר מזה, זה הנקודות הפנימיות, זה מביא את האדם בסופו של דבר. כשאתה נכנס לראש של החבר שלך, לראות להבין מה מפריע לו, אז אתה גם תבין בסוף, אתה תיכנס כביכול לראש שמה שנדבר חוצה מאיתו. כי האדם הוא לא יודע מה שנדבר חוצה מאיתו.
אז הוא מסמן דין. עשיתי סוכה, אכלתי מצה, לא. לעשות נחת רוח לפניו. זה הנקודה הפנימית, וזה האדם זוכר רק כשהוא מילא את הנקודה של חושן משפט, את המשפטים בצורה מלאה, אז הוא זוכה להשלים את הנקודה ואת העניין של בן אדם במקום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.